אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. בא לי לנתק, אני לא יודע מה בדיוק סיפרו לכם עליי, אבל לא באתי לשחק. אני רוצה הכל עכשיו, אני לא יכול להתאפק. אולי כי זה מרגיש שהשעון שלי דופק. דבר איתי על איך בונים בניין שלא נופל, חזק ביסודות, חופשי מדאגות. לאחרונה כל מה שאני עושה זה לנקות. כמעט כל השנה שאלתי שאלות, איך הכל מותר ולא נעים בחופשיות, איך בונים מוסר בעם עם הנהגת שחיתות, איך אפשר להתקדם אם לא מודים שזאת טעות, איך אוכלים כשר היום ואיזה רבנות, איך פוליטיקאים עוד עוצמים את העיניים, ואיך יש אנשים שעוד מוחאים לזה כפיים, וכמה אני מקטר ביום שישי בצהריים. אבא כחמי לשים לב אני כבר בן 32. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. כי אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. כי אני באתי לחלום, אבל הכי בוער לי זה איך אני עובר את היום. באתי לחלום.